עולה תחת קטיושות לצפת. כשאני מגיע אני רואה שמחובל אינפוזיה, מטופל קייעות, אבל הוא בדיזי לגמרי, הוא לא יודע מה קורה איתו. הוא אפילו לא מזהה אותי שאני מגיע. אני יושב לידו כשעה וחצי עד שהוא חוזר לעצמו, וכשהוא מתארגן על עצמו הוא רואה שאני יושב לידו, הוא משתף אותי בתחושות שלו. אבא, הוא אומר לי, יש לי הרגשה שאני במלחמה הזאת חוזר בארון. הטנק שלי, הוא מסביר לי, יעלה על זירת מטענים, וכתוצאה מהפיצוץ הוא פורס זחל, וטנק על זחל אחד לא מסוגל להמשיך לנוע קדימה, אז הוא נאלץ לעצור במקום, ואז הוא הופך פשוט להיות מטרה ענקית, מטרה נייחת, בגלל הצללית הגדולה שלו, ואין בעיה לצלוף עליה עם טיל אנטי-טנקי מסוג קורנט. זה טיל, הוא מסביר לי, שלא מותיר שום סיכוי לאנשי הצוות. כשתקבלו את הארון, הוא מרגיע אותי ומסכם, אני לא אהיה בו. אני מסתכל על נמרוד, לא מאמין שהוא אומר לי זה. ממש מתחנן בפניו, נמרוד, תעשה לי טובה, סגור את הפלאפון, תיעלם. אבא, הוא אומר, זה לא הדרך שחינכת אותי. זה נכון לגמרי, הרי כולנו במדינה הזו, מגיל אפס מחונכים לאהבת הארץ, ערכים, נתינה. קופי פסט, אנחנו מדביקים את זה על הדור הבא שלנו, כי זה אנחנו. אבל פה הבן שלי שוכב חסר אונים במיון בצפת, ואני כאבא אני אעשה הכל אבל הכל כדי לגונן על הבן שלי. אני את הבן שלי רוצה בחיים. אבל מצד שני, הרי אני יודע שגם אם הייתי עוזק אותו למיטה במיון, הוא הרי בחיים לא היה סולח לי על זה שלא נתתי לו לחזור להיות עם הלוחמים שלו. מחרת הוא חוזר למלחמה. 4 ימים אחרי זה, ט"ו באב, חג האהבה, קרוב לחצות בלילה, דפיקה בדלת. אני כבר הייתי במיטה. אני עוטה על עצמי משהו ככה ומדלג במדרגות לקומת הקרקע על מנת לפתוח את הדלת הראשית. וכשאני פותח אותה, אני רואה מולי 4 קצינים, את ראש המועצה שלנו, את הרופאה שמטפלת בי, ועוד כמה שכנים שראו את ההמולה ליד הבית ובאו להתרשם ולראות מה קורה. אני בספונטניות, אני טורק את הדלת, כאילו אם אני סוגר את הדלת פתרתי את הבעיה. זה לא עובד, זה לא עובד. הם נכנסו פנימה לתוך הבית, ואני המשכתי במנוסה שלי לתוך המטבח רק לא לשמוע את הבשורה, עד שלא יכולתי יותר, כי המטבח פשוט, הארונות סגרו עליי. אני זוכר איך נפלתי על הברכיים וממש התחננתי בפניהם, תגידו לי שנמרוד בחיים, פצוע, קטוע, לא משנה מה, בחיים. אבל הם לא ענו לי באותו זמן. למחרת הגיע המגד של נמרוד, אותו אחד שאמר לו בהתחלה שהוא יכול ללכת הביתה. הוא הגיע מלבנון, מאוד עייף, עצבני, מלוכלך. הוא ישב מול אשתי ומולי וסיפר לנו את סיפור הקרב, איך נמרוד נהרג. זה היה מילה במילה מה שנמרוד אמר לי בבית חולים, אחד לאחד. מכיוון שנמרוד אמר לי שכשנקבל את הארון הוא לא יהיה בו, אז היה לוויה צבאית עדיין בזמן המלחמה, אז היה סוריאליסטי לגמרי. היו כ-4,000 איש בלוויה, וכל פעם שנפלו קטיושות, ונפלו קטיושות ליד בית הקברות, כולם השתתחו שם בין הקברים כדי לגונן על עצמם. היה כל האייקונים של לוויה צבאית, ארון עטוף בדגל, ירי כבוד, אבל מבחינתי נמרוד לא שם. הוא אמר, אבא, כשתקבלו את הארון אני לא אהיה בו. אז בית הקברות הוא לא פקטור בשבילי. חיפשתי מקום להיות מחובר לנמרוד הכי שבעולם, והמקום הוא פה. עץ התאנה הזה שאתם רואים פה, העתיק, שהוא מוגדר כ-90 שנה, היה הזולה של נמרוד כשהוא היה נער. תמיד הוא היה מטפס לפה על הסוסה שלו, פיפי, סוסה ערבייה, כשעל הכתף שלו תלויה גיטרה או סקסופון. הוא יושב פה מתחת לעץ, מחובר לעצמו, מחובר לטבע. הוא כתב פה שירים, הלחין אותם, שר אותם. כשנמרוד נהרג, ביקשתי את המקום הזה מהמועצה, הכל היה פה הר, כמו אחרי הגדר. לא היה פה כלום, אפילו לא כביש. ובעזרת הרבה אנשים טובים שעזרו לי גם בידע, כי לא ידעתי אפילו איך להתחיל לתכנן דבר כזה,
ואנשים עזרו לי בעבודה פיזית קשה פה, אנשים סקלו אבנים ושתלו ומתחו מערכת השקיה, וכמובן אנשים שתרמו ותורמים כסף, כי המקום הזה חי רק על תרומה. בעזרת כל האנשים הנפלאים האלה בניתי את המקום הזה, ודרך המקום הזה אני פשוט מרגיש שנמרון ממשיך לחיות בגללכם. כי אין לי ספק שכל אחד מכם ששמע את הסיפור עכשיו ימשיך מפה את הטיול כשנמרון עמוק בתוך הלב שלו. הוא בטח יספר למשפחה, לחברים, ועוד ועוד אנשים יגיעו לפה, וככה אני מחזיק את נמרון בחיים גם אחרי שהוא נהרג. לפני שנה וחצי בערך נמרון הופיע לי בחלום, אני לא חולם עליו בדרך כלל. בחלומו הוא אומר לי, יופי של מקום הקמת אבא, אבל לא הייתי לבד, אז מה לעשות, האבן כבר חקוקה, וכל דבר שהייתי מוסיף עליה היה משנה את האיזון שלה. התייעצתי עם חבר שלי, שהוא פסל, קוראים לו יובל, יובי, הוא מקיבוץ גנוסר, והוא לא יודע גם מה לעשות, הוא בא לפה, וברגע שהוא בא וראה את המסלעה מעבר לכביש, אמר חקוק בסלע לעולמי עד, ובמשך שבוע ימים עמד שמה וחקק את השמות של כל אנשי הצוות על המסלעה, ובזה הוא חיבר את נמרון חזרה לצוות שלו, אבל יותר מזה, זה חיבר את המשפחות של שאר אנשי הצוות למקום פה, כי להם לא היה כוח נפשי ויכולות להרים אתר הנצחה בסדר גודל כזה. לסיום, נמרון היה בכיר מאוד במייקרוסופט ישראל. הג'וב האחרון שלו, הפרויקט האחרון שלו עד לנפילתו, היה גיור של תוכנת ההפעלה Windows 7 מאנגלית לעברית. אז אם יש לכם Windows 7 בעברית במחשב, יש לכם את נמרון במחשב, תשמרו עליו. ואם יש לכם Windows 8 בעברית, תשמחו ל-Windows 7, הוא יותר טוב. כמו גם שאלה. כן. למי מכם שלא שומר כשרות, כי זה מקום שפתוח בשבת, בנמל תל אביב, צמוד לבני הדייג, יש מסעדה שנקראת קפה נמרון. זה מקום שנמרון מאוד אהב אחרי העבודה שלו במייקרוסופט, לשבת ולראות השקיעות בים על כוס קפה. תמיד הוא היה מחובר לטבע. אח שלו הנותר, אהוד, קנה את המקום והקים שם מסעדה, שכל מה שאתם אוכלים שם זה כל דברים שנמרון אהב לאכול, וכל השמות של המאכלים זה הכל תחנות בחיים של נמרון. אני מודה לכם על הזמן שהייתם איתי, מקווה שנהניתם. דגל, נכון. שאלו אותי למה יש פה דגל קנדה. אז קודם כל ברור, דגל השריון ודגל של המועצה המקומית, זה obvious. באמצע יש דגל, דגל המדינה, כן. ובצד ימין פה יש דגל קטן, דגל קנדה. בשנה הרביעית לנפילתו של נמרון, הבמה כבר הייתה בנויה, לא היה לפה כביש, לא היה פה כלום, הכל היה הר עד למטה ובמה. אני מאוד רציתי ליום השנה הרביעי של נמרון לפתוח את המקום, אבל לא הצלחתי לגייס כספים, זה היה מטורף, והמועצה הזהירה אותי לא לפתוח את המקום אם לפחות אין מעקה. אז את המעקה נוחי דנקנר תרם, הוא עשה גם דברים טובים, הרבה דברים טובים. אבל באמת, וחודש וחצי לפני יום השנה, הגיעה לפה חבורה של אנשים בגילנו בערך, שיחקקו, ראו, הסתכלו, וככה איך שהם נכנסו, אני קמתי עם הדיכאון שלי, ובאתי לארח אותם, והם התעניינו, מה, מי אני? ואמרתי להם שאני אבא של נמרון, האבן כבר הייתה, ושאני מאוד לחוץ, כי אני מאוד רוצה לגמור את המקום עד ליום השנה, ואין לי אפשרות לעשות את זה. אז אחד האנשים שהיה שם, בחור גדול עם כיפה על הראש, שאל אותי מה אתה עוד צריך כדי לגמור פה את המקום. הוא שאל את זה בצורה כזאת שכאילו תגיד לי ואני פותר לך את הבעיה. זה היה מדהים. שאלתי אותו מי אתה? אז הוא אמר לי, קוראים לי גיל שפר, ואני ראש הסגל של משרד ראש הממשלה. יריתי הכי גבוה שאני יכול,
כי אמרתי שגם אם הוא ייתן לי 20% ממה שביקשתי, הרווחתי. למחרת הוא טס עם ביבי לקנדה, ובארוחת ערב בטורונטו עם אנשים מאוד לא עניים, כן, הוא סיפר את הסיפור של המצפה, ומישהו תפס את הכפפה. למחרת הוא צלצל אליי, האיש הזה מקנדה, ואמר שלום סורי, קוראים לי סני גרינברג, שמעתי שאתה צריך עזרה ולסיים את האתר הנצחה של הבן. אמרתי לו, מי מדבר? אני לא שומע, לא שומע, אני אתקשר אליך, וניתקתי את השיחה, ורצתי לעשות עליו גוגל לראות מי הבן אדם. ומה שראיתי זה שבן אדם כבד מאוד, יש לו חברת טלוויזיה של כבלים, ויש לו מגזינים והכל. ושוב צלצלתי אליו, ואמרתי לו, מה אני רוצה? ושוב יריתי הכי גבוה שאני יכול. אני מצטער שלא יריתי עוד יותר גבוה. כל מה שביקשתי קיבלתי. הוא דאג לזה שיגיעו לפה 60 בני נוער מקנדה. הם אלה שסקלו, שטלו, פרסו מערכת השקיה. יום לפני הפתיחה הרשמית קיבלו הוראה ממשרד ראש הממשלה, אז זה עוד היה מעץ, קיבלו הוראה לסלול כביש לחנייה פה בלי תוכניות, בלי כלום. סללו ביום אחד כביש לפה ואת החנייה. למחרת בבוקר המועצה נכנסה, נקטה את כל השיירים, ובערב אחרי הצהריים הייתה פה פתיחה לאלה ואלה עם תזמורת ראש פינה והכל. ועד היום אני לא אשכח את המחווה הזו. אני חבר של גיל שפר, חבר טוב מאוד, נפגשנו עכשיו בנסיעה לארצות הברית, ומכיוון שסידני גרינברג לא היה מוכן בשום פנים ואופן שיכתבו את שמו פה כתורם, אז זו המחווה הקטנה שלי אליו בחזרה. תודה רבה לכם. מי מכם שרוצה לתרום יוכל ביציאה לעשות את זה, אני אשמח. תודה רבה לכם. מטעמי צנעה, האדון היקר הזה